חזק וברוך וישר כוח. דברי תורה אלו יהיו נשמת מרדכי בן רחל, רוח השם תנחלנו מגן עדן. זכות לימוד התורה יהיה לכל ולו נשמת, ולו נשמת כל אלה שהם נפטרו לבית עולמם. וכן לרפואת מנשה יצחק בן מיכל, שהקדוש ברוך הוא שלח לרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. כותב מרן, הרב, אין מלמדים תורה לתלמיד שאינו הגון, אלא מחזירים אותו למוטב, מנהיגים אותו בדרך ישרה ובודקים אותו, ואחר כך מכניסים אותו לבית המדרש ומלמדים אותו. הרב שאינו הולך בדרך טובה, על פי שחכם גדול הוא וכל העם צריכים לו, אין למדים ממנו עד שיחזור למוטב. דברי מרן אלו, דברי הגמרא במסכת חגיגה. כמו אומרת שם, על דברי, על הפסוק, כתוב שם על כדברי שאצל, כמהלך השם צבאות הוא, הוא אומר, ודברי כהן שמרו דעת, תורה יבקשו מפיו, כמהלך השם צבאות הוא. אומרת הגמרא, אם הכהן, אם המלמד, הוא כמו כהן שהולך מחזר על הפתחים, מחפש כמו כהן, הלמדו תורה משמעו ממנו, אבל זה לא, ספתי כהן שמרו דעת. אבל תורה יבקשו ממנו כמהלך השם צבאות הוא. דיינו, אם דומה הרב למהלך השם צבאות, ילמדו תורה מפיו. ואם לא דומה למהלך השם צבאות, אל ילמדו תורה מפיו, אלא עורפהו. לא תלמד אותו, אלא להפך. מכאן למדנו שאסור ללמוד מרב שאינו הגון. רב שלא הולך בדרך התורה, הוא בעצמו מבקש מאחרים, הוא בעצמו מבקש מאחרים שילמדו, והוא בעצמו עושה עבירות אחרות. הגמרא שם במסכת חגיגה מקשה. רבי מאיר למד תורה מאלישע אחר. אלישע יצא לתרבות רעה, היה מחלל שבת, לא רק זה, היה חילול השם גדול. רבי מאיר אומר את הגמרא שפעם היה הולך עם אלישע, אלישע היה תנה, אלישע בן אבויה אומר, לומד ילד למה הוא דומה, לומד זקן למה הוא דומה, משנה במסכת אבות. והוא היה לומד ממנו תורה, לומד את רוב חוכמתו ממנו. והיה הולך בשבת, אלישע היה רוכב על הסוס, ורבי מאיר היה הולך ברגל, לומד אצלו, הוא אומר לו הלכות שבת, הכל שאסור לטלטל, אסור, אומר לו את כל ההלכות, אבל הוא עצמו עושה בדיוק להפך. עד שהגיע למקום מסוים, אומר לו רבי, אומר לו אלישע אחר, אומר לו די, עד כאן תחום שבת, אז תחזור בך, אסור לך להמשיך הלאה איתי ללמוד. למה? כאן תחום שבת, עברנו כבר ל-2000 אמה, זה איסור. אמר לו, איפה תחזור בך? אמר, אני כבר שמעתי מאחורי הפורגוד, שוב בנים שאוהבים, חוץ מאלישע שידע בכבודי ופגע בי. שואל את הגמרא, איך אתה רבי מאיר למדת מאלישע? תראה איזה, זה חילול השם נורא. הולך ורואה, הרב שלו נוסע במכונית, והוא הולך איתו, ולא אכפת לו. ומלמד איתו שאסור לך לשבת, עדים מוקצה, עדינים. איך אתה לומד תורה מפיר? מצלת את הגמרא, שרבי מאיר אומר, יש חילוק גדול בין קטן לבין גדול. התלמיד, שהוא מתחיל ללמוד, הוא לא יודע עדיין עיקרי התורה, יכול ללמוד מעשים רעים מאותו רב. לכן אסור ללמוד תורה מפי רב שאינו הגון. אבל אדם שהוא חכם גדול, כמו כבר תנא רבי מאיר, אין חשש שילמד ממנו, ולכן מותר ללמוד תורה מפיו. במציאות, פוסקים לא פסקו כן. מרן כאן כותב להדיא, הרב שאינו הולך בדרך טובה, אף על פי שחכם גדול הוא וכל העם צריכים לו, אין למדים ממנו, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו. דומה הרב למלאך השם עצמאות, ילמו תורה מפיו. מדוע? וגם הגמרא מביאה שם, שלכן רבי מאיר לא אמרו רבותינו ממנו משמוע הלכות שהוא שמע מאלישע. לכן יש אחרים אומרים. מה זה אחרים אומרים? זה אותו אלישע, שקראו לו אלישע אחר, שהוא למד ממנו. מה שאמרתי משמו של אלישע, זה הלכות שרבותינו, רבינו הקדוש, כתב את זה בשם אחרים אומרים. אפילו לא הזכרו את שמו. למה? אתה רבי מאיר לומד תורה מאדם לא הגון, אתה לומד תורה מאלישע, נכון שאתה לאות על התורה ורוצה ללמוד תורה, ולכת ללמוד תורה מפני אדם הגון. ולכן מטעם זה, אם רואים הרב שהוא רב שהוא בעצמו מתנהג בצורה לא נכונה,
אסור ללמוד תורה מפיהם. מה זה דבר שאינו נכון? הוא מלמד הלכות. הוא אומר כמה צריך להיזהר, והוא בעצמו נכשל ומכשיל ועושה ועושה בפרסיה ולא מעניין אותו. ולכן אסור ללמוד תורה מפי רב שאינו הגון. חמר אדם, איך אני יכול לדעת אם הוא מלאך או לא מלאך? אני רואה בן אדם, אני לא יודע מה הוא, רואה תמיד חכם של זקן ארוך מגיע עד הטבור, והוא עומד דברי תורה, יודע להתדבר בצורה יפה, איך אני יכול לדעת אם הרב הזה הגון או לא הגון? דומה הרב למלך השם צבאות, ללמוד תורה מפיו. אם אתה לא יודע מה הוא, מלאך המוות או מלאך הבלה או מלאך אמיתי, מלאכי השרת, שאל אותו שאלות בהלכה. תתחיל לשאול אותו, ללמוד תורה מפיו ותראה מה הוא מדבר. אם תראה שהוא מדבר דברי תורה ובאמת יראת שמיים וכדומה, נראה על פי רוב שהוא אדם אמיתי. אבל אם אתה רואה שהוא מתחיל לדבר שטויות וגם מזלזל בגדולי ישראל ותלמיד החכמים, וכן בכלל ממציא הלכות מהראש שלו ואומר כל מיני שטויות והבלים, אל תלמוד תורה מפיו. אבל רבי מאיר איך הוא למד תורה? הוא אומר, הגמרא, בגלל שהוא רצה, היה שקוע בלימוד תורה ולכן למד ממנו. ובאמת להלכה, כמו שאמרתי, אסור ללמוד תורה מפי תלמיד מרב שאינו הגון. לכן אדם ששומע דברי תורה מפי אפיקורסים, והם אותם אלה שלומדים באוניברסיטה, יש לך כל מיני דוקטורים, והם אומרים לך הלכות, אומרים לך דברים, מביא לך גמרות, הם בעצמם לא מקיימים את זה. אתה רואה אותם, הם לא מקיימים. לפעמים אתה רואה אותם, שהם עוברים על איסורים, בעיקר נושאים של פריצות, נשים וכדומה. לא אכפת להם לגוע באישה, לא אכפת להם אפילו לחבק אישה. אבל הוא אומר הלכות, מלמד. אסור ללמוד מפי תלמיד חכם כזה. תלמיד חכם כזה, אורפאו. אל תשמע ממנו כלל ועיקר שום דבר. כל שכן עם האדם הזה מלמד תלמידים צעירים. וזה צריך להיזהר מאוד. שלפעמים הוא מקלקל את התלמידים. לכן אדם ששומע מפי אדם שאינו הגון, צריך להתרחק ממנו. אסור ללמוד ממנו תורה, כלל ועיקר. בדרך כלל, התלמיד רואה את הרב והוא נוהג כמו. בדרך כלל, נוהג כמו. ויש הרבה דברים שאי אפשר להגיד את ההלכות, אלא ההלכות לומדים אותם מראייה. אדם רואה בדברים מסוימים, איך הוא מתנהג ומה הוא עושה. שהרב הזה לא הגון, ולומד כל מיני שטויות, לומד כל מיני פילוסופיה וכדומה, והוא נהפך להיות לפעמים אפיקורס וכדומה, אסור לאדם הזה ללמד תורה כלל ועיקר. אלא אסור גם ללמוד ממנו. זו הסיבה שהרבה פעמים מצאנו תלמידי חכמים, שמענו עליהם כל מיני שמועות לא טובות. ואחרי שבררנו וחקרנו ודרשנו, וראינו באמת, האדם הזה סתם מדבר, אבל בפה מדבר דברים טובים, ומעשים, עושים מעשים גרועים. בנושא של פריצות, נושא של צניעות, בנושא של כסף, גזל וכדומה. ואז הכריזו על זה. חכם יעקב, זכר צדיק וקדוש לברכה, נלחם מלחמת חורמה עם אותם חכמים שהם חכמים בעיניהם, סוחטים כספים וגם משבשים את הדעות של האנשים. לכן אדם צריך ללמוד תורה מאדם שהוא אתה יודע אותו, שהוא תלמיד חכם, מדקדק במצוות, נזהר, קלה כבחמורה, ואז באמת אתה יכול ללמוד ממנו. אבל אם אתה שומע האדם הזה מזלזל, גם הלימוד תורה שלו בזלזול, לכן אומר מרן, הרב שאינו הולך בדרך טובה, אף על פי שחכם גדול הוא וכל העם צריכים לו. אומרת הגמרא, אצל רבי מאיר היה צריך לו, כי דברי תורה, אומרת הגמרא, שאם דומה הרב למלך השם צבאות, ללמוד תורה, ואם לא, עורפהו. תהרוג אותו, תמחק אותו מעל פני האדמה. מדוע? מחר ילמדו שהשיטה היא ככה, לדבר הכל, להיות עם כל מיני שטויות וכל מיני אבלים. לכן צריך להיזהר מאוד מאיזה תלמיד חכם אדם לומד תורה. תורה שהיא לא תורה אמיתית ולא תורה שבאה מתוך קדושה וטהרה, אינה תורה אלא בדיוק ההפך. לכן, שכל מה שהיה שם, הרבה אמרו לי, למשל, תפסו בכמה אחדים שהם בישיבות, מראשי ישיבות, או מלמדים בישיבות, אמרו לי, אתה בא וצועק, ואומר שלא ללכת אליהם ולהיזהר מהם, אז איפה ילמד? אבל אין לו ישיבה אחרת, רוצה ללמוד רק שם. אמרתי לו, זה לא נכון, יש ברוך השם, יש מרביצי תורה בישראל, אתה רוצה דווקא שם, יש לו לשון יפה וכדומה, אבל לא לומדים מאדם כזה. מפני שהתורה שלו היא תורה של אבל, תורה של לא נכונה. ואסור ללמוד תורה מפי מתלמיד חכם שאינו הגון. לכן אסור. רבי מאיר שלמד מאלישע אחר, אבל נענש.
לא הלכנו בקלות, בכל רבנו הקדוש כותב אותו בשם אחרים. לכן אסור לאדם ללמוד, אבל אסור גם לאדם לחשוד. לא כל אדם, אתה רואה תלמיד חכם, תגיד לו הוא גנב, הוא רמאי, הוא נוכל, הוא שקרן. איך אתה יכול לדעת? סתם אדם בחזקת תלמיד חכם, אתה רואה אותו שההנהגות שלו והוא מקיים את מה שהוא אומר. סתם אדם, סתם תלמיד חכם, ויש לו חזקה שהוא חזקה שהוא תלמיד חכם, שהוא מדקדק קלה כבחמורה, ולכן אסור לך לזלזל בו ולפקפק במעשה. זה שאתה רואה שהוא אומר הלכות נגד תלוני ונגד אלמוני ומביא ראיות לכך, זה לא אומר שהוא לא תלמיד חכם. תלמיד חכם ומותר כך דרכה של תורה, שאדם אומר וחולק על פלוני וחולק על אלמוני, אלא מה? אתה אומר אני רוצה ללמוד על פי שיטה מסוימת של הרב הזה, והוא מלמד צורה אחרת, אז אל תלמד ממנו. אבל גם אסור לך לזלזל בו, אסור לך ללכת ולומר לא, האדם הזה חולק על פלוני, חולק על אלמוני. יש הרבה, יש הרבה הרבה רבנים, בעיקר בזמן האחרון, שהם מוצאים הלכות נגד הרב עובדיה, בהרבה דברים, בכוונה מורים הוראות נגד הרב עובדיה. יש הרבה שאומרים, תשמע, אנחנו שמענו מהרב עובדיה את כל ההלכות, יודעים שהוא פסק ההלכות, פסק דורנו האחרון, ואני לא רוצה לשמוע ממנו דברי תורה, אדם הזה חולק עליו, איזה, אסור לך לזלזל בו. מה, אסור לחלוק על הרב עובדיה? למה הרב עובדיה לא חלק על גדולי ישראל? כך גדלים. אבל כסה לך רב, יסתלק מן הספק. יש לך רב, אתה רוצה את השיטה הזו? תלמד ממנו. תלמד מרב אחר, לך תלמד. אבל לזלזל בו ולהגיד שמכיוון שהוא חולק, או אחד חולק על בן איש חי, אחד חולק על כל מיני, מה, מי אתה שתכווה דרה בדברים האלה? תן, אתה לא רוצה, אל תלמד ממנו, אתה לא חייב לבוא לשמוע את השיעור התורה שלו. אבל מי כאן, ולהגיד הוא נכלל בכלל הדבר הזה, זה לא נכון. מותר לחלוק על בן איש חי, מותר לחלוק על הרב עובדיה, כמובן אם הגיע למדרגה שהוא יכול לחלוק, לא סתם גס רוח. אבל אם הוא באמת כך, מה יש בזה? לכן זה לא נכון שאנשים באים מזלזלים, זה חולק על זה, לכן הוא פסול. ויש גם עוד נקודה, יש רבנים שאוהבים גם לזלזל בגדולי ישראל אחרים. מביאים אותם, מתחילים לדחות אותם, ללכלך עליהם, לבזות אותם ברבים. מה אתה עושה? מה אתה רוצה להגיד את ההלכות? תגיד את ההלכות שלך. שמה אתה צריך לזלזל בגדולי ישראל אחרים? מה אתה בא להראות שאתה יותר חכם מהם? למה הם ימי הרצאות? מרביצי תורה, תלמידי חכמים גדולים. איך אתה יכול ללמוד בצורה כזו? אדם שמבזה גדולי ישראל, תלמידי חכמים, אפילו אם הוא גדול בתורה, באיזה סמכות יש לו לזלזל באחרים? מה אין כבוד לתורה? צריך לכבד את התורה. תראו איזה חכם עובדיה, חלק על בן איש חי, בעשרות הלכות, ובמאות הלכות. יש אנשים שבגלל זה נלחמו נגדו, מה אתה חולק על בן איש חי וכדומה. מי העריץ ומי נתן כבוד מלכים יותר מרחם עובדיה לבן איש חי? אתם רואים כמה ספרים הוא חיבר לכבודו של בן איש חי. כתב עליו, כותב עליו, זה גאון הגאונים, צדיק. אתה לחלוק, תחלוק. איזה סגנון אתה מדבר? על מה אתה מדבר? לא לשבת יום ולילה לחפש כל מיני, מישהו אמר איזה הלכה, ולחלוק עליו לבזות אותו ברבים. זה לא דבר נכון, אסור לעשות את זה, אסור לשמוע תורה מאדם כזה. מדוע? אדם שמדבר, זה הסגנון שלו? זה לא באמת תורה, הוא צד צדי, יושב צד ביער, מחפש לך איזה מישהו אמר הפוך ממנו, יאללה, מוחק אותו. זה לא נכון, צריך לכבד. גם אם אתה רוצה לחלוק על חכם, תביא את הראיות שלך, תביא את מה שאתה חושב, תגיד להם, אני חושב כך, אותו חכם חושב אחרת, לי לא נראה שהדברים שלו נכונים. נגמר, תמשיך הלאה. למה צריך לבזות? למה להגיד שלא למד? למה צריך לעזות כל מיני מילים? זה דבר שאסור לעשות את זה, וזה מה שאומר כאן מרן. גם הרב צריך להיות הרב שנותן דרך ארץ, נותן מוסר לבני אדם, אבל לא לשבת ולבזות ולדבר. לפעמים, נכון, נורא הייתה דקם התחלה, הרבה פעמים שמענו את חום ודיה, שהיה חולק, ולפעמים היה מדבר בצורה מאוד תקיפה וקשה וכדומה. זה בגלל שהוא ראה את דקם התחלה, היה לו מלחמות, אבל תראה בספרים שלו, כותב אותם בכבוד, מכבד אותו חכם, מכבד אותו כבוד מלכים. זה לא בשביל זה צריך לדבר, אצלו היה משהו אחר. אצלו היה ממש, הוא ראית דקה מרתחה לי, אבל לא בא לבזות שום חכם ושום תלמיד חכם, חס ושלום. ולכן צריך ללמוד, שם יש ללמוד תורה מפיו. אבל אם אתה רואה שהרב הזה מבזה פנוני, מבזה אלמוני, הוא בעצמו, מה אתה צריך להגיד אותם? אל תכניס, תגיד את ההלכה שאתה יודע ושלום ישראל, מה אתה צריך להגיד להם שהפלוני הוא לא בסדר? מה זה מעניין אותך? מה זה, הרמקול זה מקום שאתה יכול לבזות, לדבר מה שאתה רוצה, מה זה רדיו, ששם מביאים לך כל מיני שיטות וכל מיני עניינים, תגיד את מה שאתה חושב, תלמד את התלמידים מה שאתה רוצה, בזה נגמר הסיפור. מה קורה שיש ראש ישיבה,
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תראה, אחד המחלות שיש זה מה שעכשיו אמרת, אבל הוא לא בא מתוך רשעות, זה בא מתוך טיפשות. לא יודעים ממי מדובר, והוא לא יודע הלכות, אבל בישיבות לא יודעים הלכות, הרבנים שם לא יודעים הרבה הלכות. בדרך כלל הם גם לא יודעים הלכות בכלל. אלא מה? לומדים כל הזמן גמרות, לומדים איזה פלפולים וכדומה. שבאים להלכה הם לא יודעים. מה הוא יודע? מה שהרב הזה אמר, מה שזה הרב המזר. אז הרב שלו, הרב פלוני, עשה אותו שיעור רבן של כל בני הגולה. הוא אומר, חולק עליו? גמרנו, אני לא רוצה לשמוע אותו, מבזה אותו וכדומה. אותו חכם, תן את הדין הזה. אתה לא יודע על מי אתה נלחם, על מי אתה מדבר בכלל. אבל, מה יעשה התלמיד? תלמיד, לא מכניסים את הביאה אומר לישיבה, שלא הכניסו. אבל לא שומע ביזיון. התלמיד הזה, לאן ילך? יש לנו רק הישיבות האלה, לאן ילך? בישיבות, רוב הישיבות היום לא מדמדים הלכות. 99% מהישיבות לא מלמדים הלכות. נדמדים שם גמרא, פלפולים, אז ילמד פלפולים, שיגדל, יבין הבנה, שיגדל, יתחיל ללמוד בכולל, בכולל הזה לומדים שם הלכות, לומדים שם דברים, ואז הוא יגדל. אבל זה עדיין לא נכלל בכלל הדבר הזה, שבגלל שלא מכניסים את ספרי הביע עומר וכדומה. יש להם מחלוקת קדומה, מין דעות קדומות וכדומה. אז מה נעשה להם? מסכנים. יגדל ויבין, ואחרי זה יבין את הדברים האלה. היה אחד שלמד בישיבה אשכנזית. ראש הישיבה נתן פלפול, והשאיר קושיה בצריך עיון גדול. אמר להם, זה אמר לי את זה, אברך אשכנזי אמר לי את המילים האלה. אומר בישיבה, ראש הישיבה הקשה קושיה חזקה. אני אמרתי, קושות כאלה מתאימות ביבי העומר. הוא היה בקי ביבי העומר. חיפש מצב בדיוק שחרום ועדיה מקשה את הקושה הזו, מביא אחר כך 50 תירוצים, תירוצים, תירוץ אחרי תירוץ, יישב את זה בתורה נפלאה. בא למחורת, אמר לו ראש ישיבה, אמר לו, יש לי תירוץ על הקושה שהרב יקשה. מצאת תירוץ, מה, בא אליהו נביא, בא אליך בחלום? אמר לו, לא, לא, יש לי. התחיל להגיד לו, אז הוא לא, תגיד לי, מאיפה מצאת את התירוץ הזה? זה תירוץ אדיר, תירוץ נפלא, מאיפה מצאת? הוא אמר לו, אני ראיתי את זה בספר יביע עומר. אמר לו, בספר יביע עומר יש קושיות כאלה, בספר יביע עומר רק וכן כתב וכן כתב, מה אתה אומר? אמר לו, מה פתאום, אתה לא יודע במה אתה מדבר. תפס לו את יביע עומר, פתח לו את זה, אמר לו, מה הוא כזה חריף, כזה הוא יודע, יודע לתרץ קושיות כאלה ואת כל הדברים? הם לא יודעים מה הם מדברים. אותו חכם, חכם אשכנזי, אמר לי, בקי ביביע עומר, אותו מחכמים ספרדים. אני יושב יום ולילה, לומד את הספרים האלה, ולכן נתתי את זה לראש שבעה, אמרתי לו, תסתכל, זה יביע עומר. זה מה שכתב. צערנו הרב, חוכמת המסכן בזויה, הספרדים, החוכמה שלהם בזויה, וכל חכם אשכנזים מעלילים אותו, משבחים אותו, אבל נכון, אבל זה לא, הם לא אשמים, יש להם דעות קדומות וכדומה, לזלזל, אבל זה באמת בעיה. אני לא אומר את זה, נכון שלך פטירתו שלך עובדיה, באו הרבה, והלכו על קברו וביקשו ממנו מחילה. ואני אמרתי שם, הייתי פעם בקברו של חרם עובדיה, וראיתי כמה אחדים שבאו קשו מחילה, אמרתי לו, כבוד הרב, אל תמחה להם. אלה שביזו אותך, אסור למחוא להם. אלה שביזו אותך בחיים, מרירו את חייך, למה אתה מחל להם? למה שאדם יוכל להם? אחרי שנפטר אתה מבקש מחילה, ולמה לפני זה לא ידעת לבקש? ובכן, צריך אדם לדעת. שמוע פיו, שמוע, אתה... אין דבר כזה, אתה שומע חכם, יש עשה לך רב, יסתלק מן הספק. יש לך רב שאתה שומע ממנו דברי תורה, הוא מורה אותך את הדרך, הרב אחר אומר אחרת, אתה יכול לשמוע את הרב השני. אבל הלכה למעשה, תעשה לך הרב, יסתלק מן הספק. אבל זה לא אומר שהשני הוא פסול. זה לא אומר שהשני לא אומר דברים נכונים. אנחנו שמענו דברי תורה מכל מיני תלמידי חכמים. מהרב עובדיה, מהרב בן ציון אבא שאול, מהרב מרדכי אליהו, שמענו מכל אחד ואחד. כל אחד אמר דעתו, צדיקים וחסידים, קדושים וטהורים. למעשה, יש לנו קו. יש קו, זה הלכה למעשה. מרן הבית יוסף, מביא לך בבית יוסף את כל הפוסקים. מביא לך את זה הרמב״ם, הרשב"א, הרדב"א, כולם מביאים, מביא את כולם. בשולחן ערוך, מכריע, זהו. זה שני דברים נפרדים. זה לא אומר שהם אמרו שפיות, הם אמרו חס שלום, דברים לא נכונים. גם הם, אלו ואלו דברים כאילו חייב, צריך הכרעה. זה שני דברים. עשה לך, מסתלק מן הספק. אבל לזלזל בתלמידי חכמים אחרים, זה לא קשור לזה. רק כשהרב לא הולך בדרך התורה. כגון, אני אומר לכם לי מפורשות, צערנו הרב, אתה רואה שהרב הזה נכשל בייסורים
שחייבים עליהם קראת ולפעמים מיטה, באיסורים של נשים ובאיסורים של גברים וכדומה. עכשיו אתה הולך לשמוע ממנו דברי תורה, האדם הזה תמה ותומה, איך אתה שומע ממנו דברי תורה? אתה הולך לשמוע ממנו דברי תורה, תגיד לו, אבל מה דברים יפים, גם אומר לך חומרות. אם אתה בטוח ויש, ואתה יודע שהוא האדם הזה עסוק בזה, תברח ממנו, אסור לך לשמוע ממנו דברי תורה. זה כבר לא כלול, דומה הרן מערך השם צבאות או לא, מחלוקת. זה כלול באדם שלא מקיים את מה שהוא עושה. זה הולך בדרך לא נכונה. כמו אלישע, חילת שבת, אמר לו, מה אתה הולך לשמוע ממנו דברי תורה? הנה לכן, בהלכה מרן פסק שאסור לשמוע מדברים כאלה. הוא האדם הזה חשוד על העריות. כל מיני אנשים. מצערנו הרב, אנחנו פושקים ורואים אותם ויודעים אותם, אתם יודעים בדיוק מה אני מתכוון. והדברים האלה, אתה לא יכול להגיד, לא, אבל הוא חכם, תראה, הוא מרביץ תורה, יחזיר בתשובה. הכל דברים בטלים, חבל כל מה שהוא עשה. עדיף שלא יעשה את זה. הוא מחלל שם שמיים בפרסיה, מחלל שם שמיים, מקלקל את האנשים, מלמד אותם איך לזלזל בכל הגדולי ישראל ולזלזל בכל דברי התורה. לכן צריך שהרב דומה למלאך השם צבאות. תדמיין לך מה זה מלאך השם צבאות, שאין לו רגשות ואין לו גישה לשום דבר. הוא אדם צדיק, מביא לך את הפוסקים. מי שרוצה ללמוד מה זה מלאך השם צבאות, ירגיל את עצמו ללמוד בית יוסף. בית יוסף מביא לך את כל השיטות, בסוף מכריע לך. אתה מתפלא עם כל הקושיות שהוא מקשה, באיזה ערך רוח, באיזה פשטות. אין לו מילים, מעולם לא מוציא בספר שלו איזה מילים חריפות על שום גדול ושום קטן. יש רק אולי שתי מקומות בבית יוסף. יש סיבה לכך. אבל סתם כך אין את זה. זה לימוד תורה מפעול. זכה מרן רבי יוסף קארו, שכל תורתו התפשרה בעולם, היום אין ספר, מי לא לומד בשולחן ארוך. שזה התורה ששם לומדים בו, וזה שם אנחנו לומדים. אדם שלומד תורה, צריך ללמוד תורה, אומר מרן בשולחן ארוך, שיחלק אדם את הזמנים שלו. אדם שאין לו זמן הרבה ללמוד תורה, מה יעשה? יחלק את זה, את החלק שלו. חייב אדם לשלש לימודו, שליש בתורה שבכתב, דהיינו 4:20, שליש במשנה, דהיינו תורה שבעל פה, פירוש תורה שבכתב בכלל זה, שליש בתלמוד, דהיינו שיבין והשכיל אחרי דבר משיתו ויוציא דבר מתוך דבר, וידמה דבר לדבר וידון מידות שהתורה נדרשת בהם, עד שידע איך עיקר המצווה ואיך יוצא האיסור והמותר. וכיוצא בדברים אלו, פה השמוע למדו, כיצד היה, וסימן פי השמועה, כיצד היה בעל אומנות ועושה מלאכתו 3 שעות ביום, ו9 בתורה, קורא 3 מהם בתורה שבכתב, 3 תורה שבעל פה. אדם שהוא עוסק במלאכה, הוא לא נפטר מלימוד תורה, כמו שהזכרתי כבר פעם, אבל יש לו, כמו שאומר מרן, 3 שעות עוסק במלאכה. נשאר לך 12 שעות ביום, חילקת את זה, שליש, 3 שעות. נהיה לך עכשיו 9 שעות. מה תעשה ב9 שעות האלה? תיקח את זה ותלמד. מה תלמד? אומר מרן, שליש תורה שבכתב. בבוקר תקרא חומש ותנ"ך וכדומה. דהיינו 4:20. שליש במשנה. אחר כך תלמד את המשנה שבעל פה, תורה שבעל פה, ופירוש תורה שבכלל תלמוד. ושליש אחר כך, עד שידע עיקר מצוות, ואחר כך, כזה בעל אומנות, 3 שעות בתורה ש9 בתורה, קורא 3 מהם בתורה שבכתב, תחיל תורה שבעל פה, שלישי יבין דבר מתוך דבר, יפלפל וכדומה. כך מסביר מרן, שכך צריך אדם לעשות. כל דברי מרן אלו, שבאמת הזמן שלו פנוי, עובד, לומד, עובד רק 3 שעות ביום. תחלק את זה, תלמד את זה ואת זה. אדם אין לו זמן לזה, יש לו רק 3 שעות ביום. מה יעשה אדם כזה? עכשיו ילמד שעה אחת זה, הלכה מה ידע? לא ידע כלום. אדם כזה כבר העריך בזה רחם עובדה בתשובה, וכתב, אדם כזה שילמד רק הלכות, וילך אצל רב שמסביר גם את ההלכות. אז הוא מסביר לך למה פסקים ככה ולמה אומרים ככה, ואז ילמד אדם את ההלכות. מפני שלא שווה שתלמד תורה שבכתב, ותורה שבעל פה, גמרא, ואחרי זה תגיד שאתה רוצה מפי זה לדעת הלכות. אתה לא תגיע לעולם בהלכה. שזה הרבה לומדים בישיבות, שואל אותם בהלכה, הוא לא יודע. גדולי ישראל, תמיד החכמים, אומר לך, אני לא יודע, אני יכול לעשות לך פלפולים, אני לא יודע, הלכה למעשה יש כאן פוסק. כך היו נוהגים אצל האשכנזים, שאחד מורה הוראה, השאר לומדים בישיבה פלפולים,
יש מורה הוראה, כל שאלה ששואלים, שואלים אותו. כך זה, יש לו מין גישה כזו. נכון? אולי הם צודקים. אבל סתם כך, אדם שיושב ולומד תורה, עכשיו אתה רוצה לדעת, אין לך שליש, שליש, שליש. תקח את זה, תעסוק בזה בתורה שבעל פה, ותלמד הלכות כמה שאפשר. כמו שנהגו כאן, ברוך השם, נהגו כאן, אבל כאן יש גם שיעורים אחרים, ואחד אומר, הכל יש לך שליש כאן, שליש לש, אבל זה הדרך הנכונה, שאדם ידע איך להתנהג. כך היה נוהג, גאון עוזנו, הגאון רבנו יעקב יוסף, כך הוא הנהיג את הדברים האלה, שנותן את ההלכות, וברוך השם, יש כאן בעלי בתים, בקיאים בהלכה יותר מה שתלמידי חכמים. ביקרתי כמה תלמידי, כמה שלמדו כאן, שהם מתווכחים עם תלמידי חכמים, מחזירים אותם, אומרים לך, אתה טעית בהלכה. אני יודע, כך אמר כך, וכך אמר כך, והם עומדים להם. למה? כשאדם יודע את ההלכה, יודע, זה דרך. תנא דבי אליהו, כל השנה הלכות בכל יום, מבטח לו שובן עולם הבא. זה הדרך שלו, זה הדרך שצריך אדם ללמוד, וזו הדרך, זה הדרך של צדיקים ילכו בם. לכן, אף על פי שמרן כתב של יש לימודו, זה לאדם שלומד בישיבה, וכדומה, יש לו זמן כל היום, שליש, שליש, שליש. היום לא לומדים בצורה הזו, היום בכלל לא לומדים בצורה הזו. כבר הבח כתב על זה, השח כותב נגד זה, כתבו את זה גדולי האחרונים, שדרך השיטה הזו של פלפולים וכדומה, היא לא שיטה נכונה כלל ועיקר. אבל מה נעשה? כך זה היום הולך בישיבות, זה מה שמביא להם. אבל בפועל, אתה רואה, זה מחזיקים לנו את התורה. מה נעשה? שגודל הילד, עוזב את הישיבה, הולך לכולל, שם מתחיל ללמוד את זה מחדש, את ההלכה וכדומה, כדי ללמוד ולדעת ההלכה למעשה. ממשיך מרן ואומר, בתנא דבי אליהו כתוב, כל השנה הלכות בכל יום, מבטח לו שהוא בן העולם הבא. שם אומר, איך אדם ילמד הלכות? אז כותב הרשבש, רשבש זה רבי שלמה בר ששת, זה רבי שלמה בן רבי שלמה בר ששת. אומר, מה זה הרשבש כותב? הוא היה נכדו של הרמב"ן, והוא כותב כך, אומר, צריך אדם ללמוד הלכה. אומר, בדורנו, איך צריך ללמוד את ההלכות? אז אומר, הדרך הנכונה היא ללמוד הרמב"ן. תיקח ספר הרמב״ם ותלמד את ספר הרמב״ם, תהיה בקיבור שהוא ספר הלכות. על פי המהלך הזה של הרשבש, היום בימינו, תקופה הזו, מפרסמים. צריך ללמוד את הרמב״ם, הרמב״ם הוא פוסק הדור, הרמב״ם כתב את כל התורה כולה, צריך כל אחד ואחד ללמוד את הרמב״ם. מפרסמים את זה, הרמב״ם היומי, הרמב״ם זה, עושים מבחנים. הדברים האלה, והם בנויים, הדברי הרשבש. שאמר שבדורנו צריך ללמוד את הרמב״ם שהוא פוסק הדור, שהוא פוסק האחרון, וככה אנחנו הולכים על פיו. אבל הרשבש היה בזמן קדמון, שעדיין שולחן ערוך עדיין לא נתפס, גם לא נכתב, גם לא נולד מרן רבי יוסף קארו, היה דור לפניו. אז לכן הוא אומר לך, נכון, יש לנו את הספר הפוסק האחרון, זה הרמב״ם. והרמב״ם באמת, נכון, שרבו הלוחמים על דברי הרמב״ם, ואמרו מהרמב״ם, כמו שכותב הרעבד, הרמב״ם כתב כאילו תורה למשה מסיני. כתב את ההלכות, לא הביא לנו מקורות, לא הביא מאיפה הביא את ההלכה, איך אתה פוסק, איך אפשר ללמוד דבר כזה? אבל, נכון, הרמב״ם בסוף הימה מתחרט על זה, כך מצא בתשובה באיגרותו. אבל זה ספר שעליו בנוי כל התורה. וזה ספר נפלא. כל שכן, שמרן הכסף משנה כבר כתבתי מקורות הרמב״ם, לך משנה, משנה למלך, יש לך כבר את כל הרמב״ם, אין לך שום בעיה. אבל הרמב״ם, בהרבה הלכות אנחנו פוסקים כמותו, אבל הרבה הלכות לא פוסקים כמותו, כמו שלמדנו הרבה פעמים. הרמב״ם אומר איזה הלכה, ומרן פסק אחרת, ואנחנו הולכים את דברי מרן. לכן היום בימינו, מה תרוויח אם תלמד הרמב״ם? תלמד הרמב״ם, עלול לשבש לך את הדעה. למה? לא תדע את ההלכות, תגיד, הנה, הרמב״ם כתב את ההלכה הזו, הלכה אחרת. הרמב״ם כתב בלכות שבת, להתיר את הדבר הזה, ואילו מרן חלק, מרן כתב דרך אחרת. למה? מרן הלך על פי שיטה אחרת. השיטה של מרן, זה להביא את כל הפוסקים, מה שכותב בית יוסף, ואחרי זה לבנות עליהם שלושת עמודי הוראה, שתיים, אני לא מכריע בהלכה, אני לא מתוך הנבא שלו מרן, ואני אתחיל להכריע בין גדולי ישראל, אני יכול להגיד מי יותר גדול, מי יותר קטן, זה לא הולך על פי גדול, על פי קטן. שתיים מתוך שלושה עמודי הוראה, ככה אני פוסק, וזה נגמר הסיפור. תגיד, אז מי אמר שהוא צודק? מי אמר שמרן צודק בדרך הזו? אולי הרמב״ם, שהביא לנו הכרעה יותר טובה. הקבלה והמעשה, הם עומדים גדולים בהוראה. לא קם בעם ישראל דמות מופתית כזו, שכל עם ישראל קיבלו את כל תורתו, חוץ ממרן רבי יוסף קארו. אפילו הרמה,
שרצה כביכול לחלוק עליו, הוא רק חיזק את דבריו. הוא חלק עליו בדברים מסוימים, משמע מכלל לאו, אתה שומע אין, משמע בשאר הדברים, תורה שלמה. בשביל זה הספר הזה לא פסק מעל שולחננו מאז, ממתי שמרן חיבל את שולחן ערוך. ולכן, אחרי שקיבלנו עוד מרן, אז אתה לא יכול ללמוד עכשיו הרמב״ם. הרמב״ם, נכון, הרמב״ם זה הרמב״ם, אבל אתה רואה את הרמב״ם, הוא כותב איזה הלכה, ואתה חושב שזה הלכה למעשה. מרן, מרן בבית יוסף, הביא דברי הרמב״ם וחלק עליו בדבר הזה. איך אתה יכול לפסוק עכשיו כדברי הרמב״ם? איך אתה יכול לפסוק? אנחנו קיבלנו אורות מרן, לא קיבלנו אורות הרמב״ם. נכון שבזמנו של הרמב״ם קיבלו את אורות הרמב״ם, אבל אחר כך שבא מרן, הפסיקו בקבלה הזו, וקיבלו את קבלת אורות מרן, ומאז, למעלה מ-400 שנה, אף אחד לא ניסה ולא הצליח לזעזע את קבלת תורות מרן. כולם כותבים את זה. אפילו רבי יוסף חיים שבהרבה הלכות כותב שיש להחמיא בקבלה וכדומה, הוא לאורך כל הדרך קיבלנו הוראות מרן, הביא דברי מרן הלכה למעשה. ולכן, כמו שתלמד הרמב״ם, לכן היום מפרסמים, תלמד הרמב״ם, פרק ברמב״ם, פרק ברמב״ם, תלמד הלכות קורבנות, הלכות זה. אתה מדבר כאן בעלי בתים, אתה מבלבל אותם מלכות קורבנות. מה, אתה צריך עכשיו הלכות קורבנות? שיבוא משיח צדקנו, נדע את הלכות קורבנות. בלכות, יש הלכות שלא שייכים אלינו. כל שכן, שאתה לא יכול לפסוק על פיו, אתה תלמד הרמב״ם, בסוף מה תהיה, קראת הרמב״ם אומר, מלאכה שאינה צריכה לגופה, חייב עליה, פתוח עליה, הביא כל מיני הלכות, וגם הוא כתב כל מיני דברים בהלכות שבת, שהוא מקל בהם או מחמיר בהם, והלכה, מרן כתב שלא כך, אז מה, מה, מה הרווחת בזה שאתה לומד את הרמב״ם? לכן מקום זה, שב תלמד שולחן ערוך. זו הדרך הנכונה ביותר, לתת לכן אותם, במקום זה ילמדו אותם, תלמד סימן כל יום, סימן בשולחן ערוך. חוץ מה שאתה בא לשיעורי תורה, אחרי תפילת שחרית, כך תעבור על שולחן ערוך. תלמד סימן אחד, כל יום סימן, לפעמים סימן קטן, שלוש סימנים. תלמד את זה, זה כל השונה הלכות בכל יום. נכון שגם ממרן אי אפשר לפסוק הלכות, למשל הרבה יש הלכות שאנחנו לא פוסקים כמותו, אז הנה לכם, עם הזמן תדע את הדרך ואת השיטה, אבל רוב, 99% כמעט, אם מדבר מרן בשולחן ערוך, נפסקו הלכה למעשה וככה אנחנו נוהגים על פים. ולכן, זה דין שהקדוש ברוך הוא נתן בעולמו, שנקבל קבלות של גדולי ישראל. ולכן, במקום שאדם ילך וילמד הרמב״ם וילמד ספרים אחרים, אם יש לו זמן, ילמד הרמב״ם. למה לא? ילמד הרמב״ם, להבין אותו, והלכה למעשה ידע את שולחן ערוך. אבל כשאין לו את זה, יש לך את השולחן ערוך, דרך על פיו, כך תעשה כפי השולחן ערוך. גם אם אדם פסק בדבר שאחרונים חלקו על מרן, והמנהג הוא נגד מרן. ובכל זאת הוא פסק כדעת מרן, האדם הזה לא עשה עבירה. מדוע? כיוון שקיבלנו הוראות מרן, אז ההלכה היא כמו מרן. נכון שאנחנו מחמירים אולי לא לעשות כדברה בדברים מסוימים, אבל מי שעשה כדברי מרן זה לא עבר על דברי התורה. זה בקבלת אורות מרן. לכן עד רבה תלמד את זה ויהיה לך דרך של חיים. זה דבר נפלא. כל שכן, אחרי שכתב משנה ברורה את הביאור, את הספר שלו, קל מאוד ללמוד, למרות שהכרעותיו הם בעיקר על פי דברי הרמ"א, על פי דברי חכמי רבותינו, חכמי אשכנז. אז צריך להיות קצת בהסתייגות, אבל באופן כללי, ברוך השם, יש שם ספר נפלא, מתאים לי הרבה, אפילו לאנשים פשוטים. כף החיים לעומת זה, ספר כבד. מביא לך שם הרבה פוסקים, מביא לך הרבה הלכות, מביא לך הרבה ראשי תיבות ופוסקים, וזה זה מבלבל לפעמים, אדם יוצא מבולבל מהספר הזה. אבל ספר נפלא, הוא מלקקט לך ליקוט אדיר. אבל זה טוב שתלמיד החכמים, אבל ללמוד, משנה ברורה, זה ספר יותר עממי כזה, בעיקר שהוא מביא את ה... זה לא ביאור הלכה, ביאור הלכה זה קצת קשה. אבל שאר כל הדברים, ובזה אדם יוכל ללמוד, וזה דבר נפלא שאדם ירגיל את עצמו, שכל שולחן ערוך יהיה שגור בפיו. פעם בשנה יגמור את כל שולחן ערוך. אם יכול אפילו, בעיקר אורח חיים כמעט את כולו, יורד, ברוך השם, אנחנו לומדים ביום שבת, לומדים בית יוסף למדנו. שבת סיימנו את אורח חיים, בית יוסף. אתם יודעים כמה שנים ערך לנו? קרוב ל-40 שנה. אבל ברוך השם. סיימנו את אור החיים. אז אדם לומד את אור החיים, אחרי זה יכול ללמוד. למדת את אור החיים, תלמד קצת ביורי דעה, הלכות שצריך אותם, כמו שאנחנו עכשיו מלמדים כאן יורי דעה. וכן זה הדרך. חוץ מזה,
כאן, לבוא לכאן לשיעורי תורה, כאן יש לך הלכה למעשה. אתה שומע, אומר לך את פסקים, אומר לך את כל המהלכים, זה וזה. ומה שאנחנו למשל אומרים, זה על פי רבותינו, בעיקר על פי מורנו ורבינו, הגאון רבינו עובדיה יוסף. אתה מקבל את זה, אתה שומע את זה, אתה מבין את זה, ואז עד רבה. דבר חשוב לשמוע ולבוא ולהאזין, זה האדם עושה את הבית שלו, עושה אותו בית של תורה. אדם שלמד רמב״ם, כן. ואיפה שמרן חלק עליו, הוא עשה כדעת הרמב״ם, הוא צריך לחזור בתשובה על זה? הוא צריך לחזור בתשובה, אבל התשובה שלו תהיה שילמד שולחן ערוך. לא, לא, אני שואל אם זה עוון. זאת אומרת, אם הוא עשה נגיד בישול בלח, בשבת. אדם ספרדי, ספרדי שבישל בישול אחר בישול בלח. כדעת הרמב״ם. הרמב״ם אומר שאין בישול אחר בישול, כמו שאין בישול אחר בישול בדבר יבש, כך אין בישול אחר בישול בדבר לח. מרן הביא את כל השיטות ואמר שרוב החונים, רוב הראשונים חולקים עליו, דת מרן, יש בישול אחר בישול בלח. אף על פי שאין בישול אחר בישול ביבש, אבל בלח יש בישול אחר בישול. הרמה פסק בזה כדעת הרמב״ם. הרמה כותב, רק הוא אמר הסתייגות. אם זה לא נצטנה לגמרי, אז אין בישול אחר בישול. אבל נצטנה לגמרי, יש בישול אחר בישול. הסבר הוא, כמו שהוא הסביר אותו הרב בן ציון הבא שאול, הוא אומר, באמת פסק בזה כדעת הרמב״ם, שאין בישול אחר בישול בלח. אבל זה חומרה. לחומרה, שאתה לוקח דבר של לח, והוא יצטנה לגמרי, מי אמר לך שזה יתבשל? אתה יודע. מישהו ראה שאתה עשית את זה, ייקח גם דבר שלא יתבשל בכלל. ועלול לבוא לידי טעות. לכן אומר, אם זה חם, לא יצטנן, לא יצטנן לגמרי, מותר. למה? יודעים שזה היה חם. זה הביא את זה הרמה. עכשיו אדם, הלך ופסק לדעת הרמב״ם, לקח מים והוסיף, הוסיף את זה על החמין, מים מהברז, שם אותו על החמין, ואומר, סליחה, מים שהתחממו מאתמול, ולא מהברז, סליחה, מים שהתחממו מאתמול, אבל יצטנן, לקח אותו במקרר, שופך אותו לתוך הסיר. מה הדינו של האדם הזה? דעת מרן מחלל שבת. אדם, דעת מרן, מה הוא צריך לעשות? להביא קורבן חטאת. מה יגיד, אבל אני שמחתי על הרמב״ם. זה ששמחת על הרמב״ם, אתה עשית שתי פשעים. דבר ראשון, ששמחת על עצמך, שידעת שאתה חושב שאתה יודע את ההלכות. דבר שני, במקום ללמוד שולחן ערוך, למדת את הרמב״ם. אבל יש אחד מגדולי ישראל הראשונים שפוסק ככה. אם כן, מותר לך לעשות הכל. אתה לא צריך ללמוד כלום. מה שתעשה, תמצא מישהו שמתיר. למה לא? כי לפני מרן היה לנו את הרמב״ם, קיבלנו הוראות הרמב״ם. נכון. איפה שמרן לא פסק, אנחנו ממשיכים את הוראות הרמב״ם. נכון. אז אני עכשיו... ואחרי שמרן פסק... אז זה השאלה, זה מה ש... נו, זה התשובה גם. ברגע שמרן הביא לנו את ההלכה, נגמר, שזה אמרתי, לא ללמוד הרמב״ם. גם שהוא לא הלכה למעשה, עלול אתה לקחת את זה ולמוד, אתה לא יודע את כל התורה כולה. לכן תימד, שולחן ערוך. זה הדרך הנכונה. אבל גם ראינו בדעת מרן, נגיד בעניין של ברכות. דעת מרן, אפילו אם התלית נופלת, יחזור ויברך. עכשיו אדם שהוא, קיבלנו על עצמנו ספק ברכות נגד דעת מרן. עכשיו אדם שלו פיח ומברך. ומברך, מה דינו? יש לו אילן גדול לסמוך עליו. נו, אז מה אתה שואל? לא, בדיוק ההפך. זה בדיוק ההפך. זו הוכחה הכי ניצחת. שקיבלנו אורות מרן, קיבלנו אותו גם בברכות. אלא מה? כדבר הפוסקים, שב אל תעשה. למה לך להכניס את עצמך במחלוקת? לכן, שב אל תעשה. הברכה אינה מעכבת, ואתה עכשיו מברך, אבל. אבל אם אדם עושה במכוון, הלך ועושה, או טעה, וברך, כמו דעת מרן. קיבלנו אורות מרן גם בברכות, זה לא אבון. נכון שלא עשה נכון, להלכה למעשה לא טוב שהוא עשה, אבל הוא לא עשה עבירה. גם בקבלת שבת, בדעת שמרן סובר, כדעת, כדעת רבינו תם, אני רוצה להכניס שבת כדעת מרן. ולא רוצה, אני רוצה כדעת מרן, בדעת רבינו תם, אני מכניס שבת במקום בשבע וחצי, אני מכניס בשמונה ועשרים. יש לי דעת מרן. יש לך דעת מרן שאומר כדעת רבינו תם, ומרן יבוא... חס ושלום לא אתה, מישהו אחר שעושה פים, יבוא ויעניש אותו. למה? בני שמרן כתב בבית יוסף, הביא כך. אומר מרן, מקום שקבלו עליהם שבת. ואדם נכנס לשם,
ואומר, אני באתי מחוץ לעיר, לא קיבלתי שבת. והלך ועשה חילול שבת דרבנן, שאמרן מביא בית יוסף, שתי חכמים, הגיעו לעיר אחרי שהגיעה קבלת שבת. קיבלו שבת באותה היום. ואחרי שקיבלו שבת, נכנסו שתי חכמים, והיה להם דברים מוקצים, ובאו מחוץ התחום, שנכנסו לבית הכנסת להתפלל, אף אחד לא ענה להם ולא דיבר איתם ולא אמר להם מילה. ואחרי זה, כשיצאו, אף אחד לא אמר להם שלום. לאחר שבת, בא הרב, נידע אותם. הם חייבים נידוי, יקבלו כאן, למה? כאן קיבלו שבת. איך אתם עושים במקום כזה לעשות, אבל אנחנו לא קיבלנו שבת, אתם לא קיבלתם. ברגע שכאן קיבלו שבת, נגמר. עכשיו אותו דבר, זה מרן מביא בבית יוסף, וכך מביא בשולחן ערוך. מקום שקיבלו שבת, אסור לחלל שבת שם, אפילו אם אתה סובר אחרת. בא עכשיו לפי זה, דברי רבנו תם לא התקבל למעשה. ולכן, כאן בארץ ישראל נהגו כדת הגאונים, בין בכניסת שבת, בין ביציאת שבת. עכשיו, אדם שהולך ויעשה כאן, כדת רבנו תם, קיבלו שבת, כל הציבור כבר קיבלו שבת. אדם הזה חייב נידוי, וגם, אני לא יודע אם לא יחייב גם סקילה. אבל מרן כותב לך מפורש, הביא לך דעת מרן, לא, זה דעת מרן. דעת מרן שמי שעושה את הדבר הזה מגיע לו עונש. הביא מרן בבית יוסף, הביא את הדברים שעכשיו אני אמרתי. לכן זה לא נכון. עיר שקיבלו עליה, זה גמרנו. אתה לא יכול פתאום לעשות שתי דעו. זה מה שהיסוד של עכשיו שאמרתי, זה היסוד של הרב דושינסקי. היה כאן האדמו"ר מסטמר, שבא בתחילה, עלה לארץ, לא עלה לארץ, בא לכאן ביום זה. הוא אומר, שם נהגו כדת רבנו תם. הם נהגו. והוא בא לכאן, מתי שהיה צפירה, הזמין מונית שבוא ייקח אותו למקווה. שלח לו הרב דושינסקי, שהיה כאן הרבת של העדה החרדית, ואמר לו, כמה שאני מעריך אותך, אבל אם אתה תעשה את זה, אני צריך לנדות אותך. למה? כאן קיבלו עליהם, לא קיבלו את רבנו תם. אתה יכול לעשות בעיר שלך, לא כאן. ולכן, הוא לא נסע. הוא אמר את מה שהוא אמר. הדברים שלו הם דברי בית יוסף. היום באו אחרים ועושים כדת רבנו תם. ראית אפילו להקל. למה הם נוהגים מחוץ לארץ, הם אומרים גם כאן. זה אסור להם לעשות. מה נעשה? מה מהרצות? לא יודעים הלכות. אבל כמו שאמרתי, זה לא שייך. טוב, מה אתה מכניס אותי לדברים שלא... טוב, בסדר, בסדר. אדם שלומד תורה, צריך ללמוד תורה לשמה. שאדם שלומד תורה שלא לשמה, אומרת הגמרא, טוב לו שנפחה שלייתו על פניו. מה ההגדרה של לימוד תורה לשמה? האם תורה לשמה הכוונה היא בשום הנאה שיש לאדם בלימוד התורה, לשמה כפשוטו או לא? רבי חיים פלאצ'י כותב, ואומר כך, הוא אומר, שנה בני אדם, שאומר אני לומד תורה לשמה, זה לומד, ואם אני נהנה מהלימוד התורה, ונהנה גם לפלפל, ואני מרגיש הנאה מזה, זאת אומרת, שנה בני אדם שסוברים, שזה לא תורה לשמה. תורה לשמה, שאתה לומד, אך ורק לשם תורה, בלי שום הנאה וכלל ועיקר. ועל זה כותב, רבי חיים פלאצ'י בספרו גנזי חיים, אומר, שהדברים שלהם דברים בטלים ומבוטלים. מה שאומרת הגמרא, התורה שלו לשמה, שאדם לומד אותה בשביל שיקרא רבי, לא, שני, אמרתי כבר, שיש לימוד תורה על מנת לקנטר, ויש תיאום לימוד תורה שלא לשמה, שהיא לא על מנת לקנטר, ולעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. אז מה זה לעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה, מתוך שלא לשמה? הרי מי שלומד תורה שלא לשמה, טוב שנפחה שלייתו על פניו. אז אמרנו כבר שיש שני סוגי לא לשמה. יש לא לשמה, זה לקנטר, ללמוד את זה, איך לנגח את גדולי ישראל. אז אמרנו, אלה רשעים. אבל לא כן הוא לומד שלא לשמה הכוונה, על מנת שיקראו לו רבי, על מנת שיתפרנס מזה, על מנת דברים כאלה. אז זה לעולם ילמד אדם, מתוך שלא לשמה, היום הוא עושה את זה בשביל פרנסה, בשביל זה, בשביל שיקרא רבי, בשביל זה, אבל לא מזלזל בתורה. מחר ילמד תורה גם שלא לשמה. אבל... הטעות היא שיש אנשים חושבים צריך ללמוד בלי שום הנאה, בלי שום דבר, רק ללמוד ולא לשכנום. הוא אומר, להפך, תורת השם תמימה מחכימת פתי, פיקודי השם ישרים מסתמך אליהם. זה שאדם לומד והוא נהנה מהלימוד, זה לא נקרא שהוא נהנה מהלימוד, נקרא שהוא משתמש בכתרה של תורה.
אדרבה, מי שלא לומד מתוך שמחה, אז זה לא לימוד תורה. לימוד תורה אמיתי, זה לימוד מתוך שמחה. לא להוציא, להוציא מדעתם של אלה שאומרים. ועל זה אומרת הגמרא, לעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה, מתוך שלא לשמה, אין לשמה. הלא לשמה הזה, זה לומד אותו בשביל פרנס, לא אותו בשביל דברים אחרים. נכון, הוא עושה את זה, אבל לעולם ילמד אדם. אבל אחר כך, אבל אם אדם לומד מתוך הנאה, ומרגיש בזה הנאה גדולה בעצם לימוד התורה, ויושב ונהנה מהלימוד, נהנה מהקושות, נהנה מהתירוצים, נהנה מהדברים, אדרבה, זה הלימוד תורה האמיתי. למה שאדם שלומד מתוך יובש, שמתוך לא שמחה, המוח שלו מצטמצם, הוא לא מבין גם מה שהוא מוציא. אבל התורה שאדם לומד מתוך שמחה, אז שהוא הנאה, הלב שלו מתרחב, ואדרבה, סס אנוכי על אמרתך, כי עדותיך שמרתי, אדרבה, שאדם לומד את זה, אומר רבי חיים פלאצ'י, אדרבה, זה לא נקרא שלומד תורה שלא לשמה. יש שרצו לומר שדרך אחרת. אומר שאם אדם לומד, אדם לומד בשביל רוצה לדעת הלכות שלא יקשל באיסור. אדם יושב ולומד בשביל לא להיקשל, זה כל מטרה שלו. אבל הוא לא לומד אותו בשביל שהתורה צוותה לעסוק בתורה וכדומה. אומר, זה תורה שלא לשמה. למה? הוא לומד בשביל ללמוד הלכות בלבד, לא להיקשל באיסורים. מה עם השאר? לא מעניין אותו. אומר לו, למה ילמד אדם? תזהר אתה, בסוף אתה תלמד גם של הנאות אחרות, גם הלכה שהיא לא כל כך למעשה, אבל בעיקר, אז זה שאדם לומד, זה נקרא כאילו רק בשביל זה. אבל אם אדם באמת לומד דברים, אבל הוא מעדיף ללמוד הלכות כדי לא להיקשל באיסורים, אבל הוא נהנה בזה והכל ולומד את זה עד שהוא גומר את זה ולומד גם דברים אחרים, זה תורה לשמה. לכן, כשאדם לומד בשביל לקיים, זה תורה לשמה. אבל אם הוא מפחד שלא ייקשב, לומד רק את זה, ולא לומד שום דבר אחר, ואומר, זה לא צריך כלום, זה נקרא, מתוך שלא לשמה, לאט לבוא לבוא לשמה, ויבוא בשביל דברים אחרים. למעשה, אדם שלומד ונהנה מהלימוד, זה דבר יותר חשוב מכל הלימודים. בספר אבני נזר, אז הוא כתב שם בהקדמה שלו, אומר, שנם אומרים שאם אדם מצא איזה קושה ואיזה תירוץ וכדומה ונהנה מזה, אז הוא אומר, זה לא טוב, למה אתה נהנה? צריך להגיד, יש לך תירוץ, גמרנו. הוא אומר, זה טעות. התורה היא מחכימה את האדם, שאדם שומע את השיעור הזה, נהנה. יש תמונה שרחה מציון שנותן שיעור. התמונה הזו כדאי לשים אותה כך במסגרת. והוא רואים אותו, גדולי ישראל לידו, חמיד הצדקה ועוד, והוא נותן בפלפול, ואתה רואה אותו, פתאום תרץ איזה קושה, בתמונה נראה כך שהוא ביד שלו ככה מראה, ושמח ככה, פנים שלו שמחות מאוד, סס אנוכי על אמרתך, זה תענוג לראות את התמונה הזו. למה? אתה רואה שאדם נהנה, לא בגלל נהנה בשביל להגיד שאני, נהנה איך, תרץ קושה יפה, תרץ איזה דבר, תמיד היה תראה את השמחה על פניו, זה לימוד תורה אמיתי, שאדם לומד את זה מתוך שמחה, מתוך אהבה, גם למה מתרחב, אז זה לא נקרא תורה שלא נשמע, עד רבה, זה לימוד התורה, ללמוד אותו לא מתוך יובש, לא מתוך עצבות, אלא מתוך שמחה, וללמוד זה מתוך ההבנה, מתוך שמחה גדולה, תרץ קושה, נהנה, או שכח איזה משהו ופתאום מצא את זה באחד הספרים, איזה יופי למצוא את הדבר הזה, נפלא. צרכה מציון, ראינו אצלו שהיה מתרץ תירוץ, אתה רואה עליו מה זה שמחתה של תורה, ראינו את זה בפנים, למדנו את זה וראינו איך שהיה מדבר, תענוג היה לראות אותו שהיה מתרץ איזה קושיה, איזה משהו, אני שמח, גם הלב מתרחב, זה דבר נכון. כך צריך ללמוד לימוד התורה. אדם לומד את זה מתוך עצבות, מתוך זה אומר, אין דברי תורה לא באים לא מתוך עצבות, ולא מתוך דיכאון, באים רק מתוך שמחה של מצווה. שמחה, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותם מלימוד תורה. טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וכסף. גם פה אנחנו לומדים מתוך שמחה. מה זה? גם פה אנחנו לומדים מתוך שמחה. ודאי, ודאי. אדם שעוסק בתורה, ויש סעודת מצווה, למשל, יש ברית, יש חתונה, אתה בא תמיד חכם לתמיד חכם. כלומר אומרת, אין תמיד חכם רשאי להיות, אלא רק בסעודה של מצווה. סתם להיות בסעודה רגילה, זה לא מתאים לתמיד חכם. מה זה ההגדרה של תמיד חכם? זה לא דווקא אתם גאון בישראל. תמיד חכם, למשל, יש לו עכשיו שעה שהוא לומד בה. זה השעה שהוא לומד. בשעה הזו, יש איזו חתונה, יש ברית, יש בר מצווה. האם הוא רשאי שלא להיות שם? אני אומר, כל מי שיש סעודת מצווה ולא הולך,
זה נקרא מנודה לשמיים, חס ושלום. יש כאן סעודת מצווה, יש משהו, והוא לא הולך בכוונה, בזלזול של הדבר. האם גם תלמיד חכם שעכשיו יש לו שיעור תורה, ועכשיו יש איזה מצווה, סעודת מצווה, איזה ברית, חתונה של תלמיד חכם, בת תלמיד חכם לתלמיד חכם, והוא עכשיו שקוע בלימוד שלו. האם הוא חייב לוותר על זה? הרי הוא מזלזל כאן בקיום המצווה. כמו אומרת, אדם שבא לפניו מצווה, אפילו מת מצווה, ויש מישהו אחר שיעשה את זה, אין לתלמיד חכם לבטל מלימודו. אדם יגיד, אבל אני לא מקיים את המצווה, רוצה לקיים את המצווה. יש אחרים שעשו את המצווה הזו. ולכן למשל, אם יש ברית, פדיון, חתונה, והוא לא הולך, יש כאן, הוא הולך בשיעור קבוע, זה השיעור שלו. שיעור קבוע משעה 7 עד שעה 8 או משעה 10, תפי הזמן, קבוע. באותו זמן יש איזה חתונה, יש בר מצווה וכדומה. עכשיו הוא אומר, אם אני אלך, יפסיד את השיעור. מותר לו לוותר על זה? הרי זה נקרא שאדם אסור לוותר על סעודת מצווה. יש כאן סעודת מצווה. מותר לאדם לוותר? התשובה היא כן. למה? כל מה שאמרנו, שאדם הולך ויש סעודת ולא הולך, שעושה את זה מתוך זלזול. אני לא רוצה ללכת, בשביל מה אני אלך? יש כאן מצווה, אז הוא מזלזל במצווה. אבל אם הוא עוסק במצווה של לימוד תורה, ויש אחרים שיעשו את המצווה הזו, למה לך לבטל את זה? לכן, בתא שיש, שאחרים יכולים לעשות, אז בחיי גבנה הוא פתום ללכת. לכן, גם אתה שיש איזה סעודת מצווה, שזה באמת, יש מצווה, סיום מסכת וכדומה. והוא כרגע, זה יש לו שיעור, שיעור קבוע. גם אם הוא לא תלמיד חכם, אבל זה השיעור הקבוע שלו, לא יבטל את זה. אם כן, נגמר השיעור, לך אחר כך. אבל באת אחר כך, וזה נהיה לקראת הסוף, נשאר שם רק שעריים. מי אמר שאתה חייב לאכול שם? תבוא, תגיד לו מזל טוב וכדומה. אבל לא על חשבון השיעור. שיש לך שיעור קבוע, כרגע אתה בגדר תלמיד חכם. גדר שתלמיד חכם, אין לבטל שיעורי תורה כלל ועיקר. כל שכן גם הרב. הרב בעצמו לא יכול לבטל שיעור בשביל שהוא צריך להיות באיזה מקום, באיזה חתונה, באיזה... תוותר על הכל. אלא אם כן הוא מחויב, כגון משפחה והיודעים להקפיד עליו, תביא ממלא מקום שאת תבטל תורה. לא תסגור בגלל זה את השיעור התורה. למה? כיוון שהם באים, הם לא יודעים שאתה עכשיו עסוק בדבר של מצווה ולא מצווה. הם באו לשמוע שיעור תורה. ביטול תורה הגדול שאתה גורם להם, מה הרווחת בכל זה? הלכת לאיזה חתונה? הלכת לאיזה מצווה? מי אמר שהמצווה הזו יותר טובה? לכן, אין דבר כזה להשאיר ציבור, להשאיר אותם כמות שהם. אפילו אם אתה עוסק במצווה בכל צורה שלא תהיה, הוא צריך לסדר קידושין. בא ואומר, סידור קידושין זה בשעה הזו, באים תלמידים ללמוד, הרב לא הגיע. מה זה הדבר הזה? איך אתה עושה דבר כזה? לצערי הרב, אתמול שמעתי את זה, היה איזה חכם, יש בית הכנסת אצלנו, יש שם חכם, באו תלמידים ללמוד, לא הגיע. למה? אבל אם הייתי סקוק, הייתי צריך ללכת לאיזה מקום, לאיזה חתונה, לאיזה מקום. אין דבר כזה. אתה תלמיד חכם, תלמיד חכם, מבטלים את הכל בשביל ללמוד תורה. אתה לא יכול בשביל זה לבוא ולבטל את עצמך, להגיד, הנה, יש כאן סעודת מצווה, סעודת מצווה צריך ללכת. אדם שהולך, תלמיד חכם שהולך כל סעודות מצווה, בסוף יהיה אחד מהטבחים שם. זה לא אומר כלום, מה זה דבר זה ללכת בכל מקום? תגידו, הנה, חכם עובדיה, ראינו אותו בהרבה חתונות עושה. הוא עשה חסד עם האנשים. הוא היה עושה כל יום ולילה, עושה חסד. שהוא בא, יכול לחזק אותם, רואים שהוא באמת אומר להם, גם הוא לא עכשיו בא והלך. בא ומסביר להם, אומר להם, חזק אותם בלימוד תורה. יש לך סיבה לכך, הנה חנמה. אבל אם אין שום סיבה, סתם אתה אומר, סעודת מצווה צריך להיות. תמיד חכם שהולך בכל סעודת מצווה ועושה שולחנו בכל מקום, אומרת הגמרא בסוף משכח תלמודו. אין דבר כזה, תהיה בכל סעודת מצווה וכל דבר אתה נמצא שם. צריך אדם לכבד את עצמו. לכן, מה הגדר של תלמיד חכם? כל אחד מכם הוא נקרא גדר תלמיד חכם לעניין זה. למה? תגיד, אבל אני לא יודע לפסוק הלכות. אבל אתה שומע הלכות, אתה כן יודע, אתה שומע כאן הרבה. אומר לה, בשעה הזו אתה גדר תלמיד חכם. אסור לאדם לבטל ולהגיד, אני מבטל, מה יש? מחר אני אבוא לשיעור תורה. יש הקלטות, יש זה. לא נכון, אין דבר כזה. צריך אדם לא לבטל שיעור תורה כי הוא זה. כל הזמן יש שקוע בלימוד תורה. כל שכן, תורה שלומדים אותה בקביעות. יש לו זמן קבוע ללימוד, לא יבטל אותו בכל תורה שבעולם. לא יבטל אותו כלל ועיקר. אדם שרוצה
שבניו יהיו תלמידי חכמים, יעשה בבית איך שהוא לא מוותר על שיעור תורה אף פעם. הילדים האלה רואים, אבא מסר נפש על שיעורי תורה. ואז יראו את זה, ואז גם הם ילמדו איך לשמור להיות בלימוד תורה. אבל אלה שאתה רואה אותם, מוצאים כל פעם מבטל, שיעור זה הוא לא בא, שיעור זה הוא לא בא, למה לא מתחשק לו יבוא, וכדומה. הילד גם לומד את הדבר הזה. מה רצית? שיגדל מה? אז שאדם גודל, מחכה את אביו. אז אדם שרוצה באמת בצורה נכונה, כרגע אתה תלמיד חכם. תלמיד חכם עוסק במצווה, פטור מן המצווה. יש מצווה, מישהו אחר יבוא וישמח את החתן ואת הכלה, מישהו אחר יגיד שם דברי תורה. אלא אם כן צריכים אותו, יש דמות, כמו שאמרתי לכם. חום ועדיה עושה חסד, היה הולך לכל מיני חתונות, נותן להם כמה צ'פחות, ואז באמת הם דבקים בו, והם שיעורי תורה גם ממנו. זה הדבר חשוב, רואים אותו, יש תמונות ישנות של תלמידים, שהיום הנכדים שלהם כולם תלמידי חכמים, שחום ועדיה יושב שם, עושה קידושין, מסדר קידושין, נשאר שם הרבה זמן. הוא נוטע כאן את הנטיעות האמיתיות. בסוף, הבנים שלהם כולם, יצאו תלמידי חכמים בזכות החתונה הזו. לכן, זה משהו אחר. אבל סתם כך שתלמיד חכם הולך לכל מיני דברים, סעודות מצווה וכדומה, זה לא בשבילך. שיעור קבוע, אין לבטל על שיעור קבוע בכל צורה שלא יהיה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שכל מי שלא מבטל תורה כאן בעולם הזה, גם בעולם הבא יתנו לו גם בשיעורי תורה של משה רבנו וכדומה, לא יבטלו אותו משיעורי תורה. מי שיש כאן, מי שיושב ועוסק בתורה כאן, יושב ועוסק בתורה גם בעולם הבא. זכה אותנו הקדוש ברוך הוא ללמוד תורה לשמה, ללמוד ללמד על מנת לקיים את כל התורה כולה. נזכה בעזרת השם שכל בנינו ובני בנינו כולם עוסקים בתורה ויראת שמיים. גם תזכו אתם שכל בניכם ובני בניכם כולם, אין פרץ ואין יוצא ואין צווחה ברחובותינו. בלימוד תורה ובאהבתה תשגה תמיד, השם יעזרנו לדבר כבוד שמו, אמן ואמן. ברוך חנניה בן הקשיא אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה לתורה מצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.